היי יעקב. יעקב, כמה עולה רפידות לאופניים כאלה? ברקסים. טוב, אז אתה יכול להביא לי בבקשה? לא, זה כאלה. כזה. יעקב, אבא שלי, הוא רוצה לשלם באשראי. האשראי רק אתה מקבל אשראי? אתה מקבל אשראי? טוב, זה חם זומה. רגע, ואם אני קונה שניים, אפשר באשראי? יעקב, 40 שקל, אפשר באשראי? יעקב, 40 שקל, אפשר באשראי? אני אקח עוד אחד. נו, זה בשעון, איך אני אביא? תביא שנייה את המסופן, אני אעביר. יעקב, אתה מביא לי עוד זוג? עוד רפידו? עוד אחד. איפה השעון שלך? פה. אתה מביא לי עוד? כן, אני אביא לך. יעקב, בוא תסדר לה רק את הברקסים ואני עולה.